Exato, דליה. צורכי תרבות הערב. האם על כך התנה עמוקה בחילונים חרדים כרגע ארץ, החנך היא דווקא צריך להתקרב בתרבות היהודית פה, לנסח אותה חדש. וגם, ראש השב"כ לשעבר כרמי לונה על חפפרות איראניות בישראל, ושרון טאפר בשלום. נתראה. להציג את עצמו עם שם אדום ופשוט לשחרר על הלכות זו הונאה שעטופה יפה That's it רוב הלכות שהוא כסף לא יורד יותר רם המלך אתה חזיר לגלל אחורה זמן אמת שלישי אחרי אחד שתי ערב וכאן 11 משלמים על אינברטר יש מזגן רגיל? יש מזגן ויש טורנדו. קוציית מורי הטרש של סטאר, לישון כמו סטאר. סולים מפריחת שתן, תרושות תחתומי ספיגה ריז, ליותר שעות ששקט. אין כיף גדול יותר לנצח את המחאה. בדרך לאימון, קפה טורקי בוסט עם 200 מיליון קפה. חדש ומפנק במיוחד סימפוניה שעה אחרי שומה בטעם טבעי ובעם שומיס וטבול גם ירושלים על גם יום הזיכרון אלה מהאתיופים שהספו בקר לפה כן, ויש הרבה כאלה שהם פרק